למה הטימקס 560 שנת 2020? זה הדור החמישי של הטימקס, או השביעי, תלוי את מי שואלים. אנחנו טוענים שיש שני חצאי דורות, בימה קוראים לזה דור שביעי של הטימקס, 562 סמ"ק, ויש פה כמה שינויים ביחס לדור הקודם שעליו רכבנו ב-2017. בראש ובראשונה העיצוב, העיצוב מתחדד, הפרונט מתחדד, הפנסים, עיצוב חדש, קצת יותר קרבי, קצת יותר דינמי, קצת יותר חד. עיקר השינוי העיצובי נמצא מאחור, ביחידת הזנב ובפנסים. פנס בצורת T, עם המאויין הזה שמאוד דומה לטימקס של עד 2016. כל יחידת הזנב צרה יותר, והארגונומיה גם צרה יותר. עוד שינויים, שינויים מכניים. יש מנוע מחודש, קוטר הצילינדרים, גדל מ-68 ל-70 מילימטר, הנפח עלה מ-530 ל-562 סמ"ק. יש יותר מומנט ויותר הספק, ההספק מטפס מ-46 ל-47.6 כוחות סוס, זאת אומרת 35 קילוואט, המקסימום שמותר לרישיון A1. יש גיר קצת יותר ארוך, והתוצאה של היותר מומנט, יותר הספק והגיר הארוך זה תאוצות יותר טובות ומהירות סופית טיפה יותר גבוהה. מה עוד יש? מערכת קירור חדשה. יש מערכת קירור חדשה עם רדיאטורים חדשים ומעברים חדשים וכו'. יש מתלים, מערכת המתלים קשיחה יותר, גם בקפיצים, גם בהידראוליקה. מקדימה יש מזלג הפוך, מאחורה יש בולם יחיד שנמצא למטה. שוב, אז קפיצים יותר קשיחים, זאת אומרת יותר יציב, ויש מערכת אלקטרוניקה חדשה עם ECU חדש, עם מחשב ניהול מנוע חדש, ותוכנה חדשה ל-ABS. בואו נפעיל. לוח שעונים מוכר לנו, אותו לוח שעונים. נניע. לוח השעונים לא השתנה. יש אקזוז חדש עם סאונד. טיפה לשונה, כמו שאתם יכולים לשמוע. יש שתי גרסאות לטימקס, יש את הגרסה, את הטימקס הרגילה, את הטימקס הרגיל שכולל בקרת אחיזה, כפתור D-Mod לבחירת מצבי ניהול מנוע, ויש את גרסת טקמקס, שזו הגרסה הזאתי שלנו. גרסת הטקמקס כוללת משקף חשמלי מתכוונן, מערכת בקרת שיוט, ידיות מחוממות, מושב מחומם ובולם אחורי מתכוונן. זאת הגרסה המאובזרת יותר, היא בעצם מחליפה את הדימקס. חוץ מזה יש חבילות, למשל חבילת ספורט שכוללת אקזוז של הקרפוביץ' ומשענת למושב של המורכב. יש כמובן פנסי לד כמו שאנחנו מכירים, ועכשיו רק נשאר לדעת איך האופנוע הזה, איך הטימקס נוסע, ועל זה נענה לכם ממש עכשיו. טוב, אז איך הטימקס? אפשר לומר שיש כמה שינויים משמעותיים. הראשון הוא המנוע. מנוע 32 סמ"ק, נותנים למנוע הזה עוד בשר, בעיקר עוד מומנט, זאת אומרת שהוא יותר גמיש ויש לו יותר כוח למטה. זה בא לידי ביטוי בשני אופנים, אחד בזינוקים ביציאות מרמזורים ומהצירה, המצב השני זה ביציאות מפניות, הדרייב החוצה, כמו כאן, יש אחלה דרייב יותר מהקודם. אז זה המנוע בסלד הנמוך והבינוני. חוץ מזה יש עוד איזה 5 קמ"ש, סגרנו איתו 180 קמ"ש, טיפה ליותר מהדגם הקודם. מה שכן צריך להגיד על המנוע הזה ועל המערכת הפלטה, האקזוז החדש, שיורו 5 חנקו אותם לגמרי, חנקו את המנוע הזה, ו...
אין לנו ספק שמערכת פליטה משוחררת ובריאה תעשה פה טוב למנוע הזה. הדבר השני זה המתלים, מערכת המתלים הקשיחה יותר. הטימקס תמיד התנהג טוב, לטעמנו הוא היה קצת רך מדי וזה התבטא בקריסה של המזלג בבלימות חזקות או טיפה התנדנדות בפניות. השנה עם הקפיצים החדקים וההידראוליקה הקשיחה יותר, העסק יותר יציב, יותר ספורטיבי, יותר חד, ולא על חשבון הנוחות, אז שדרוג חשוב. חוץ מזה, מכלול התחושות הוא טימקס לחלוטין. זה לא מפליא כי הפלטפורמה היא ידועה ומוכרת. זה בסך הכל שדרוג, אמנם שדרוג חשוב, אבל עדיין שדרוג, אין פה איזה מהפכה. מכלול התחושות זה טימקס, כלי מאוד איכותי, מאוד יציב, איכות בנייה, איכות חומרים ברמה מאוד מאוד גבוהה, לכן הוא גם עולה כל כך הרבה. ולא פלא שהכלי המדהים הזה הפך לכזה סמל סטטוס ומוסר הרצה. פשוט כלי משובח שהולך ומשתבח. מקסי סקוטר אמיתי, ספורטיבי, איכותי, פשוט מכונת על. טימקס, מה יש להגיד? טימקס 560.